אין מצב שאני מוותר עליה. נכון, אני בהייטק, אבל זה לא אומר שלא מגיע לי. אוף, מתאים לי עכשיו איזה שנץ טוב. דווקא היה חמוד הפרח הייטק. חנן, אבל עם פוטנציאל. יש לי פוטנציאל, זה ברור, אני רק צריך יותר... הפסיכולוגית שלי אומרת לי כל הזמן. או, תראו מי יצא מהמזגן. חמוד, הוא בא להציל אותי. אני מקווה שהוא יודע לרוץ מהר. אם הוא רץ מהר, אין לי כוח עכשיו לרדוף אחריו. טוב, אני הולך להגיד לו הכל בפנים. אני ראיתי אותה קודם. רק שלא יגיד משהו מפגר כמו אני ראיתי אותה קודם. אין, לאן נעלם כוח ההרתעה? השמאלנים האלה פורקים כל עול. טוב, פיצוק קל ברגליים, ברכיים כפפות מעט. מה יהיה איתם אלה? איזה גבר. תודה מותק. דווקא חשבתי עליו. טוב, תהי יפה ותשתקי. טוב, אני אגיד לו, בוא נגמור את זה כמו גברים, או משהו כזה. שיט, מה השעה עכשיו? יש לי שיננית ב4. אנחנו נסגור את החשבון בינינו מחר. מחר? אין מצב, יש לי כנס. גם גבר, גם הולך לכנסים.